מרוב שהוא פחד שלא ישחט טוב. שחט? לא, אני לא איפה הראש, הראש לא נגמר. אין ראש, הראש נפל לו, גמר. חתך את האצבע שלו גם. כן, בבית חולים. מרוב שפחד שמא לא ישחט, מה זה עוף? כלום. אבל זה חתך את המפרקת, זה בעיה בהלכה. דעת רמז אומר גיסטרה. גיסטרה זה כמו דרסה. אבל דעת מרן זה כשר. שתרו, אני בכוונה עושה את זה לאט לאט. אתם רואים את זה? הנה. זה נקרא פולין. שתי העצמות האלו פולין. הנה, 1, 2. אונו דוס. כן? לא, זה בספרדית. מה זה נקרא? כן. עכשיו, זה נקרא פולין. באמצע... לא יודע למה ספרדי עוד לא. אני הייתי בספרד, בארגנטינה, אני יודע קצת. על הספניון? כן, פרה. כל העדר, פרה כל העדר. אתם רואים, יש פה חוט. כן? חוט השדרה. חוט השדרה. יפה מאוד, הוא הולך עד הזנב שם למטה. אבל עד כאן, החוט השדרה מגיע מהמוח. כן. נידון כמוח. מכאן ואילך נידון כחוט השדרה. יש הלכות של מוח, יש הלכות של חוט השדרה. עכשיו אני מוציא אותו שלא יפריע לי. יפה, פרקתי את העולם משם. עד כך, יש לך זמן. לא הגעתי, עושה רק פירוקים. עכשיו, בואו, אנחנו נעשה איזה פירוק. תן לי גרזן. יש לזה בשר? יש לזה כלום. אולי בגלל קטן? מה נשאר? אז זה לוקחים 90 שקל. מה נשאר? כאילו מה הרווחנו מהלימוד. ראי, פה זה התרפש, מקום של התרפש. פה נגע בחלב דאורייתא. לכן למחמירים, מה הם עושים? כל זה עושים ככה. שלום, לא מתעסקים בזה. אנחנו התימנים, היינו מגרדים אותו, משאירים את העצם ואוכלים. תבין, אנחנו היינו אומרים שהעצם יותר טעים מהבשר. הגמרא אומר, משחרר בית המקדש, ניתן לטעם הבשר וניתן בעצם. זה צלעות מוכנים על האש. צד שני. עכשיו, פה זה נקרא חזה, זה נקרא מפתח הלב, כן? זה נגע בכרס, את זה אסור לאכול אותו, את העיגול הזה, לכן אני מוציא אותו, כן, סחוס, זה אסור לאכול אותו בגלל שזה נגע בכרס. זה אסור, כן. איסור דאורייתא וזה שנוגע? נגע, לא, דרבנן. עכשיו, זה, אני מוציא אותו. רואים, זה אמרנו, לא נכנסים לאיסורים. זה היה חזה לאהרון ולבניו. זה חזה, קצת עם שומן מאוד טעים וחמין, זה חבל על הזמן. זה חבל על הזמן. לא, זה לא, זה לא לאהרון, יש לאהרון את החיים. זה צוואר. זה טוב לצ'ון. צוואר, מי שיזכה בו מותיים. עכשיו, זה הצלעות גם. זה לא עשית לי. צריך להכשיר את זה, לא? אני אתחיל עכשיו. זה גם שם בשר. איפה העלייה? הנה, חלבו עלייה תמימה. תקף. עכשיו, זה נקרא כסלים כולו. כל נקרא כסלים. לראות שמה... מה זה הצלים? הנה, פה יש פה שתי פתילות, אני אוציא את זה. זה הניקור עכשיו, עוד מעט אני אגיע לגידל השייח. הנה, עכשיו אני מוציא את הפתילות. כתוב את החלב אשר על. כל חלב מעל אסור, אבל אם זה בפנים, זה מותר, גמרא צדיק ג'.
יופי. טוב, תפתח לי פה, שיהיה לי קל, אחר זה קשה לפתוח, אתה יודע. בסכין, רק בסכין. לא, בסכין. חזק. בוא אני אלמד אותך פעם. תראה. מה שהבאת את הפה. זה הולך לי כאן. אתה מבין? הולך לי כאן. כמו הדגים. לא אוהב אותה, גדולה קצת. יש לי. גם הצד הזה. ככה, מכאן, אתה רואה? עכשיו, תיזהר ב... לא, יותר בשיניים. זה, חוץ לזה, את העור שלו, את העור. יש איזה עור כך. אז למדנו כאן את החלב אשר על. למה אם הוא עושה את זה? שלא יחתוך את הידיים? טוב, יפתח, פתח. זה ידיים, ידיים. או, זה על חיים. שמשון, היכה בחיים. בוא. יופי. בסדר, מספיק. חיים. אני אגיד להם, הם רוצים מהר, מהר, זה רוצה את זה ורוצה את זה, אני אעשה להם את הכל. זה על חיים. רואים? זה על חיים. עם הלשון נותנים לכהן. אפשר לחלק את זה בין כהנים? אפשר, אבל זה קטנצ'יק, איך אתה רוצה? לא, כן, כבר תעשה. בסדר, תעשה תחלק. אתה יכול לתת לזה את הראש, לזה את הזה. מה שאתה רוצה מותר, אבל שיהיה חתיכה לא תקבל. עכשיו, הנה, אני עושה ככה. אני רק אפרק את הראש, אגיד לכם את החלק של החיים. הגמרא אומרת, לשון גם. חוטי דלישנא. גמרא צדיק ג' חוטי דלישנא, צריך להוציא אותם או לחתוך אותם. אסורים בשם דם. חוט של הלשון. כן? משום דם, משום דם, אז מה? דם. המליחה לא יעזור? אם אני חותך אותו, יעזור. אבל אם אני יכול להוציא אותו, מה אכפת לך? טוב. הנה חוט, אחד. עוד אחד צריך להיות פה. חוטי דלישנא. דלישנה. לשון. חוטי דלישנה. זה אסורים שום דם. הנה, חוט השני. רואה? כן. הנה. למה כבוד המקפיד להוציא אותו? איך אבא שלי לימד אותי? אבל המליחה יוציא, לא את הדם מהכל. כן, מה אכפת לך שאני מוציא את הדם? ככה לחומרה זה יותר למה טוב. כבוד טורח להוציא אותו? כדי להראות לכם. גם עולת הלשון צריך להוציא אותה בשביל הדם שיצא עכשיו, כמו שאתה אומר. זה כהן. כהן. עכשיו, אמרנו חלב אשר על, נכון? אז משמע, כל מה שבתוך מותר. אז פה חלב הכסלים, החלב שפה בפנים צריך להיות מותר. פה גם אסור. למה? הגמרא אומרת, חיי הבהמה פרוקי מפרקה, אמר אביי, צדיק ג' חיי הבהמה פרוקי מפרקה. פה יש חלב באמצע. רואים? הם חוטים. אסור. אני מוריד את החלק הדק עם הקרובים שלו. זה לזרוק. תביא לי סמרטוט. קצת שמאל. יש כן. תראי את האדום, לא ככה.